הצגה חדשה. שמה משיח אחר כך, וזה מופע סטירי ביידיש, שהוא לאו דווקא לדוברי יידיש. יין, יין, קים דהי, משיח וצ'רייני דיגס אל פידירי שנאי, יין, יין, קים ציגי, מתליד שב מצ'ולם סיזי, מסוסיזי כאן חון לחיים, גיטה ברידה. יא, יא. זולר נמן הנוטובוס, בי אלה מנשן. Nein, sagen Sie, Tradition ist Tradition. Ein weißer Eisel muss sich mit Sicherheiten ein Sottel und Schier. Leila Tov לדוקטור אסתי ניסים, ומאית מפיקת הקברט, וגם שחקנית וזמרת בו. לילה טוב. איך אומרים זה? אסתרס קברט? אסתרס קברט, כן, הקברט של אסתר. ממתי את דוברת יידיש? לא דוברת יידיש. די. איך זה יכול להיות? אני קצת בבית שמעתי והלכתי ללמוד באוניברסיטה, אז היידיש שלי כזאת אקדמית, אני יכולה לדבר רק על יסודות ספרותיים, אבל ממש כזה בשיחה קולחת זה יהיה לי קשה, למרות שאני מבינה הכל, ולקרוא אני יכולה בלי בעיה. זה לא שפת אם שלי. ואת הטקסט בקברט הזה, שהוא כולו ביידיש, כתב כמוך בעצם, שגם מלמד את השפה, נכון? נכון, יעד בירן, שהוא גם סופר, והוא כותב טקסטים מקוריים ביידיש. יש קטעי קישור בעברית. אוקיי. Okay. ואנחנו מערבים עוד שפות, לדינו וערבית ואנגלית, ויש חיבור כזה בין השפות, אבל באמת יעד כותב טקסטים מקוריים במיוחד לכל קברט, לכל תוכנית שאנחנו עושים. אז בוא נראה קטע שמתאים לאז אולי היום, על בית המקדש. כן, בית המקדש, הר הבית, הדגם הקלאסי. זה לא מתחבר. פשוט לא מתחבר. לא מתחבר לאלוהים. רגע, זה היה בעברית. מה כן. מה קורה פה? כן, זה בדיוק העניין, זה גשר בין יידיש לעברית. אמנם רוב הקטעים, הנמברים הם ביידיש, ואני מנחה בעברית. לפעמים גם אני משחקת איזה סצנה ביידיש. נלחמת בזה קשה, כדי להרגיש את השפה בפנים, ויש לנו גם שחקנים ישראלים שלומדים כדי להשתתף בכל מיני סצנות. טוב, זה גם מעניין אותי להבין מה זה אומר להרגיש את השפה מבפנים. אולי השחקנים שבאמת למדו יידיש בדיוק זה, הם מדברים ביניהם נגיד יידיש בהפסקות? זה משהו שממשיך להתגלגל? כן, יש איזה הווי, ותמיד איזה טקסטים ככה אנחנו ממשיכים לגלגל אותם. ויש הווי לקברט הזה, כי זה כבר פעם עשירית, זו תוכנית עשירית שאנחנו עושים, זה כבר במשך שנתיים. אנחנו כל הזמן הולכים ומשתפרים ומתקדמים. מה העובדה שלוקחים נושאים עכשוויים מהכאן ועכשיו שלנו, ודווקא על יידיש, דווקא ביידיש, דווקא על הבמה ביידיש, למה? כן, אז קודם כל יידיש זו שפה שהייתה בשוליים, שפה, תמיד היא הייתה שפת שוליים. עוד לפני השואה, את אומרת. כן, תמיד זה לא שפה גם, זה ז'רגון, והציונים רצו שכבר מספיק עם היידיש הזאת, עם הגולה ונדבר עברית, והמתבוללים כמובן שרצו, אז ככה שתמיד היה, ולכן יש לה מעמד כזה שיכולה להיות חתרנית, ויכולה לתת ביקורת, והיא רואה את הדברים תמיד משתי נקודות מבט, ולנרטיב הציוני יכולה לתת באמת איזה ביקורת סטירית, נשכנית, כמו ליצן כזה, שרואה מבחוץ, מהמעמד שלו, את המדוקאים, ואת את הצד השני של כל דבר, לכן, וחוץ מזה שבאמת עניין של קברט מאוד אופייני ליידיש, הנה יש עוד שני קטעים, אולי מהצד השני. נשמח. בכל דור ודור חיוב אודום לירוי ססעצמוי, כאילו הוא אייל שני. אני פמיניסטית, אני קווירית, אני פוסט-ורניקולרית. אני השמאל החדש, אני השמאל הישן, אני השמאל שעוד לא המציאו. אני בונה מגדלים באוויר, אז מה? אני הולכת לא כדי להגיע, אני הולכת כדי ליהנות מהדרך. אז את יודעת, אני חייבת לשאול אותך בהמשך. קוראים לזה משיח אחר כך. איזה משיח בדיוק? בדיוק, יש לנו שם את כל המשיחים, גם ישו. כולם באים. כולם באים, וגם החמור מגיע. שאלה מי זה החמור, זו שאלה שהקברט שלנו מנסה לענות עליה.
משיח שבתאי בן צבי, יש לנו איזה סצנה ולכן יש את השירה בלדינו, את השירים ששבתאי בן צבי אהב לשמוע. אז אצלך הם מגיעים המשיחים, לא צריך לחכות למשיח. כן, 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 כן. עדיף משיחים כאלה בקברט ולא באמת שיבנו את בית המקדש ושכל זה יקרה. אנחנו באמת מראים מצב אבסורדי כזה, מה קורה נגיד, כמו במונולוג הזה שמענו, שמה קורה באמת אם קניתי את הדגם וזה לא מתחבר לאלוהים. אז מה קורה? דוקטור אסתי ניסים, תודה רבה שבאת אלינו. בהצלחה עם הקברט. תודה. הוא מופיע בחיפה, תל אביב, ירושלים בחודש הבא. כן. משיח אחר כך. לילה טוב. תודה רבה. לילה טוב. ויש גם תרגום לעברית, כן? למי שלא דובר את השפה. על הבמה.